מחלקת נוער בעירייה, ברוך השם בשנים האחרונות, ממגוון המענים שלה, מגוון הקורסים, מגוון מאוד רחב, מאוד גדול, לכל סגנונות בני הנוער ובכל צורות המענים. בשנה האחרונה חשבנו על משהו שהוא מאוד ייחודי, מאוד אמיתי וכן. הוא מגיע ממקום שנותן לנערים להביא את הביטוי העצמי שלהם, להביא את עצמם לביטחון עצמי, להביא את עצמם מתוך תפיסה אישית שיכולה להביא את הביטוי הפנימי ולא החיצוני. אפשר לדבר, אפשר לשתף ואפשר לשים את הכל על השולחן, והתוצר הסופי מדבר בעד עצמו. אני שמח שלקחנו את הפרויקט הזה. אני שמח שהרב שטיבל הרים את הכפפה בישיבת עמל התורה ועשה פה פרויקט מדהים במהלך השנה. ישראל סלן שלקח את כל הפרויקט הענק הזה קדימה 10 צעדים ועשה לנו פה מיזם מתחילה ועד סוף שנתן לנו פעמיים העצמה, פעם אחת לפרטני לכל אחד ואחד ופעם שנייה לקבוצה ככלל. תודה רבה לבורא עולם על זה שנתן את החשיבה הזאת ואת האומץ לפרוץ עוד תקרת זכוכית, עוד איזה גדר ולפתוח עוד אפיק שבסוף הוכיח את עצמו. הזדמנות טובה להגיד תודה רבה לראש העיר על האפשרות, על הקרדיט הרחב, לקחת פרויקט יקר, יוקרתי, ארוך ולהביא אותו מתחילה ועד סוף, הוא ומנהל מנהל החינוך הרב משה רוזנטל, לקחת את הפרויקט הזה ולסיים אותו. אחרונים חביבים זה הנערים העיקריים, הנערים שבאו ולקחו את עצמם, בשיא הרצינות. בהתחלה זה היה עם המון חשש, עם המון פחד. מה, אני יוציא את עצמי, אני יוציא את האמת שלי, אני יוציא את ההתמודדות שלי, את הנקודות חולשה אולי שיש לי, ובסוף התחברו כל כך, יצרו משהו מאוד מאוד מדהים מהאמת הפנימית שלהם, מתוך ביטחון עצמי מחד, מתוך יצירתיות ומתוך ביטוי אישי. תודה לכם. הפרויקט הזה שעשו בישיבה זה משהו שלא להאמין. כשהותחל הפרויקט היו הרבה בחורים שהיה נראה שבכלל לא מחוברים, בכלל לא בעניין, הם עצמם בקושי רצו להיכנס כי הם חשבו שהם לא שותפים לדבר הזה, אבל ככל שהקורס התחיל, הם ישבו בצד, לאט לאט נכנסו למרכז ויותר למרכז, והיום הם נהפכו לשחקנים ראשיים. הרבה אנשים רואים בחור מסוים, לפעמים לא מאמינים בו או לא מאמינים ביכולות שלו, וכל בחור בעצם יש לו, אם נאמין בו, אם ניתן לו את האפשרות, אם ניתן לו את הכלים ואת העזרה ואת התמיכה לעוף קדימה, אנחנו פתאום רואים דברים שלא יאומנו, כמו פה בסרט שראינו בחורים שלא היו בכלל קשורים ונהפכו לשחקנים ראשיים ועשו את זה בצורה הטובה ביותר, המדהימה ביותר, נכנסו לעניין בצורה ממש מופתית. ככה זה בכל תחומי החינוך. הרבה פעמים אם אנחנו נאמין בבחורים, נאמין בילדים וניתן להם את הצ'אנס, ניתן להם את כל מה שהם צריכים, אנחנו בעזרת השם נרווה מהם המון נחת, הם יצליחו ויעופו קדימה. אני חייב להגיד תודה רבה וענקית לרב אלדד אשורי, ראש מחלקת נוער בעיריית בני ברק, שהוא עומד מאחורי כל המיזם הזה. בלעדיו זה לא היה קיים, לא היה מתחיל ולא היה נגמר. הוא האיש שהגה את הרעיון, הוא האיש שדחף ועזר ומימש אותו. כמו כן, תודה מיוחדת לרב משה רוזנטל, מנהל מנהל חינוך בעיריית בני ברק, שעזר שזה יצא לפועל, למרות שהיה דברים עיכובים מסוימים, ברגע אחד הוא סידר את הכל. ותודה לראש העיר שבעצם עמד מאחורי כל זה ונתן לנו את האפשרות. ובעיקר, תודה לבחורים החשובים שהם בעצם נתנו את עצמם, לקחו את האומץ, היה צריך פה המון אומץ, לקחו את האומץ, ובעצם היצירה הזאת היא שלהם, המחשבות שלהם, הכיוון שלהם, הכל זה בעצם היה מה שהם יצרו, ובעזרת השם שיהיה לכולנו מוסר השכל, לכל אחד, גם על השני, גם על התלמידים, גם על הילדים, בעצם לחשוב איך בעצם לתת להם את העזרה ולעוף קדימה. אם תסתכלו עליהם מבחוץ, במבט ראשון הם נראים סתם נערים. נערים שמתמודדים עם העולם הגדול. אבל אני מכיר אותם. יש לי את הכבוד לפגוש את הנערים האלו כל יום. נערים שלכאורה אין להם תפקיד רשמי בעולם. אתם לא תשמעו עליהם בחדשות או בתוכניות או כתבות, אבל הם גיבורים, גיבורים שקטים. יש הרבה סוגי גיבורים. גיבורים של רגע מסוים, של החלטה, של תקופה קשה, של סיפור יוצא דופן, אבל הם גיבורים של יום יום,
הם בוחרים מחדש כל יום, כל שעה, כל רגע, בוחרים בחיים. יהודה, מה אני מריח פה? מה? מה אני מריח פה? אני מריח פה של סיגריות. אני מה, יהודה? אתה גם מעשן לי פה בישיבה. אתה גם קלקל לי פה את הבחורים. זה לא ייתכן. זה לא ייתכן מה שהולך פה. אתה מעשן לי פה, זה בושה. בושה וחרפה מה שאתה עושה פה. קום, צא, עוף לראש ישיבה עכשיו. תמשיכו ללמוד. אבל מסגיח אמר לי לבוא אל הרב. בושי. מצטער מאוד, יהודה. אתה מקלקל לי פה את הישיבה, עושה פה את הבחורים. אני צריך להתקשר להורים שלך. מה הם קשורים רב? אתה מעשן פה מול הבחורים, עושה קלקול הישיבה. סיגריה אחת צורפת יער שלם. אז אולי תפסיק לעשן? מה אמרת? כלום. המשפטים שלי עמוקים, אני יודע את זה. אתה צריך לעוף מהישיבה עכשיו, ואני אתקן את ההורים שלך. וואלה, אני אגיד לך את האמת, זה עצוב, תחושה לא נעימה, אתה יודע, בתכלס קשה לשבת שעתיים רצוף. אתה יודע, אז פה ושם, אתה צוחק עם זה, אתה מעניין טיפה את הרגליים, מזרים את הדם, אחרי זה הוא בא נופל עליך. באיזשהו מקום, אתה יודע, נותן לך תחושה של אפס, שאתה לא שווה כלום, למה שנייה אחת זז, אתה שורף אותך על כלום, אתה מבין? מה אני אעשה? שניח, אחי. זה לא עויף אותך. לא, עזוב אחי, נדבר איתך. כללי, משהו שנייה, אני אגיד לו. לא, אחי, הכל טוב. מה קרה, הכל טוב? לא, נדבר איתי, אחי. יאללה, יהודה, אח שלי. ביי, נשלוט אותו. ביי. תגיד לו משהו. יהודה, סליחה, אנחנו ממש מצטערים. מה סליחה? תצעק עליו. שנייה, רגע. עזבת את הישיבה. אתה לא אומר את זה בכעס, תצעק עליו, תגיד לו. אני אומר לו, רגע. אתה אומר לו את זה בשקט, אתה תגיד לו, תצעק עליו. בסדר, אני אומר לו. יהודה, אנחנו ממש כועסים עליך. תתבייש. ככה כועסים? ככה כועסים? מה את רוצה? תצעק אבל אני עליו. אומר לו. אבל תגיד לו, נו תגיד לו, עכשיו תגיד לו. בסדר, אני אומר לו. יהודה, תתבייש, אנחנו ממש כועסים עליך שעזבת את הישיבה. איפה תהיה? ברחוב? איפה תהיה? ככה טוב לך? ככה בסדר? כן? גם אני ממש כועס. הוא כועס! על מה בדיוק אתה כועס? אני כועס על זה שאני לא יכול לשבת שעתיים בתוך שיעור, ואחרי זה גם הרב לא מבין אותי, ואז גם הראש ישיבה לא מבין אותי, ואני מגיע לבית, גם ההורים שלי לא מבינים אותי. אני לא כמה דמעות שפכתי עליו. כמה קריות החלפתי לאמא בגללך? אם קשה לי לשבת שעתיים בשיעור, דאגתם לי פעם אחת? גם אני מתמודד. אני רוצה לקום בבוקר עם חיוך של לדעת שההורים שלי דואגים לי. לא שעכשיו אני צריך להיכנס ללחץ, למה כי אבא רוצה שאני אהיה ככה, ואמא רוצה שאני אהיה ככה. אז מה אם אני לא יוצא הגום לווילנה? תגיד לו מה חלמתי עליו. אמא חלמה
יצא הגאון מווילנה. לפחות. אני חלמתי על זה שיום אחד אני אקום עם חיוך על הפנים. אני חלמתי על זה שיום אחד באמת תסתכלו על הילד שלכם ותראו מה טוב לו, איך הוא מרגיש, למה זה קורה. סתם אני עוזב את הישיבה, סתם לא כיף לשבת בשיעור. מה אתה בוכה ליד הילד? לא בוכה, אני לא בוכה. אתה לא בוכה, אתה כל כך מאוד, מה אתה לא בוכה? בוכה. אתה אמור להיות קשוח, אני אתה קשוח. המחשבה הראשונה שלי זה היה ללכת לרחוב. אתה יודע, שם רואים אותך, שם אתה תופס מעמד, אתה תופס שם, יש לך גב. אתה הולך, עובד, עושה כסף, נהנה. אבל באיזשהו מקום גם חשבתי על זה ואמרתי, בחיים של מי מדובר פה? בחיים שלי או בחיים שלהם? בחרתי בחיים. אמרתי, אני מסתכל על העתיד שלי, לא משנה לי מה היה. הגעתי לישיבת עמל התורה הקדושה, נמצאת בבני ברק. יש שם צוות מדהים. מדברים בגובה העיניים, כיף לך להיות שם, אחלה חבר'ה. שם מבינים אותך, שם נותנים לך כלים. דע להביע את התחושות הלא נעימות ואת המכשולים שיש לך. עוברים איתך יד ביד. מה, אתה גיבור, אה? איזה גיבור, הלוואי. מה הרמת עכשיו מהרצפה? שום דבר. מה זה שום דבר? אני רואה אותך מרים דברים מהרצפה, מה אתה רואה? שום דבר. קדימה, תראה לי מה הרמת עכשיו מהרצפה. לא רוצה. מה, אתה עובד עליי? אני לא עובד. קדימה, תוציא מה שיש לך, מה שהרמת מהרצפה. עכשיו, קדימה, נו! זה אייפון? לא, זה גלקסי. 157. יהודה, אתה מוכן בבקשה להסביר לי מה זה הדברים האלה בישיבה שלנו? זה החד פעמי הרב, לא אכפת לי חד פעמי, שאלתי לך הרב, שאלה. אני- מה רשום בתקנון? מה כתוב בתקנון של הישיבה, יהודה? אסור להביא טלפונים חכמים. אז למה הבאת? הרב, נו, אני אתה שאלתי הייתי אותך חייב לטוס שאלה. באוטובוס האחרון. לא אם אכפת אני לא לי. מגיע בזמן, מעיפים אותי, נכון? רציתי לזרוק את זה לפח, אתה לא מבין, זה הישיבה, את זה אתה לא מבין. אתה לא מבין? זה לא מעניין אותי. אתה הבאת דבר שאסור להביא לישיבה, אני לוקח אותו ותשכח. הרב, אני חצי שנה אין טלפון אתה יותר. יודע כל החופש שאני עבדתי על זה. לא אכפת לי כמה זמן עבדת על זה. אבל לא התכוונתי, נו. יופי, חוץ מזה, מה זה הבגדים האלה? קריסטיאן רונלדו. מה זה בגדים של גוי? שם ישמור, גם אתה! עוף להחליף את הבגדים האלה מיד, קדימה! אתה יכול לשכוח מהפלאפון? הרב, נו. שכח ממנו! הרב, זה שכח החד פעמי. ממנו, לא? יואו, נו. זה לא דיון, הטלפון לא חוזר אליך. הרב, אתה יודע כמה הוא עולה, נו, חוץ בבקשה. מזה, אני כבר אשקול להעיף אותך לצביעות מהישיבה עם כל הבעיות שאתה עושה. אין טלפון יותר. נו, הרב, בבקשה, אין, הרב. נגמר. זהו. הרב, תעצור שנייה, הרב, נו. אין טלפון, ואם אתה לא... הרב, תעצור אם שנייה. אתה לא עף מפה עכשיו, אני מעיף אותך על טיל מהישיבה. נו, מה עכשיו, יואו. יאללה. איך הרגשתי? הרגשתי השפלה הכי גדולה. למה? אתה לא יכול להגיע אליי אחרי זה, בצד, אתה חייב ליד כולם ככה להשפיל אותי. שמעתי שהטלפון שלך לא שלך, נכון? איך ידעת? זה היה בכלל של בניה. ברור שאני אקח את זה על עצמי, אחרי הכל הוא חבר שלי וזה, ונשענתי בתוך חדר, כאילו אח שלי. אז כאילו ברור שאני אקח את זה על עצמי. מה אתה עושה? מה אתה עושה? עזוב, נו. מה עזוב? מה קרה? מה עזוב? כאילו שאתה לא יודע מה היה. אתה לא היית במגרש, לא ראית מה היה? נו, ומה עכשיו, אתה מתארגן כאילו, אתה הולך בגלל זה? שחרר, נו. מה, אתה אמיתי? תשאר איתנו פה. נו, מה גם כן, עזוב, מה השאיר אותי? הוא כבר העיף אותי, אמר לי, אתה לא חוזר לפה, זה דיבר עם ההורים שלי. נו, ועכשיו אתה תלך, כאילו, זהו, איפה תהיה? מה, אתה תהיה עכשיו ברחוב? אתה מה? תלך לרחוב? לא הבנתי. איפה תהיה? אחי, תחשוב על זה רגע. אתה רוצה, אולי תישאר פה כמה ימים. חכה רגע מה הרב יגיד לך. אולי בסופו של דבר הוא כן יחזיר לך את הפלאפון. אתה לא מבין, זה לא היה הטלפון שלי. גם אם כן, נגיד זה היה הטלפון שלי, על מה? להעיף בגלל בחור שראית אצלו סמארטפון להעיף? תיקח, שבור לו.
תעניש אותו, תעיף אותו לשבועיים, אבל להעיף לצמיתות על מה? כל הזמן בחור נפל, בגלל זה להעיף אותו, שעכשיו מה, הוא ילך להיות ברחוב עם כל הבחורים המסכנים שברחוב, יהיה כמוהם, כל היום מעשנים, שותים, עושים מה שבא להם, שבגלל זה להעיף בחור, שעכשיו כל החיים שלו יהיו בג'ורה, לא יהיה לו עתיד, לא יהיה לו כלום, כל החיים שלו ידפק, תתחתן בגיל 80. נו, אז אולי הוא כן ישאיר אותך פה. הוא לא ישאיר, הוא אומר לי, העיף אותי לצמיתות, אני זהו, עם הישיבה הזאת סיימתי. יחזיר אותי, לא חוזר לפה, אני סיימתי עכשיו עם ישיבות, זה יהיה על הראש שלו. חכה פה כמה ימים, חכה פה כמה ימים אבל. נו, אל תלך אבל, יהודה. נו, מה יש לך, יהודה, לא, תישאר פה, יהודה. איך זה הסתיים? בסופו של דבר, אחרי חודש, חודשיים, שממש היה לי קשה, נרשמתי לאיזו ישיבה ממש טובה, עמל התורה בבני ברק. וברוך השם, הרבנים שם, היה שם צוות מצוין וזה, נתנו לי כלים, והרגשתי כאילו, בהתחלה נכנסתי רק בשביל שההורים שלי כאילו הרגישו שאני בישיבה. אבל אחרי זה אני רציתי להמשיך משם כאילו בעצמי, בגלל שהבנתי שזה מה שיבנה אותי החיים, זה נותן לי כלים. זה הרבנים שאתה יכול לשבת עם הרב שלך, לדבר איתו, לספר לו מה עבר עליך, איך היה היום וזה. אתה מרגיש כאילו שזה משפחה שלך, אתה לא צריך עכשיו כמו כל ישיבה שאתה רואה את המשגיח לברוח. בסופו של דבר אני צריך לקחת אחריות, אני כאילו יודע שאחרי כאילו עוד 7 שנים, 6 שנים, שאני ארצה להתחתן, אף אחד לא יזכור את האירוע הזה. מי יזכור את זה חוץ ממני? אז הבנתי שאני צריך להתקדם ולא עכשיו להסתכל אחורה, להסתכל על העבר, מה היה. צריך להסתכל קדימה, איך אני בונה עתיד, איך אני עושה משהו עם החיים שלי. וברוך השם, הישיבה עמל התורה, נתנו לי את הכלים. ובנו אותי וזה, ברוך השם. למה שאתם גיבורים, אה? כשאנחנו בישיבה אנחנו גיבורים. אמר רבא. תסתכלו בגמרא, דף מ"ח עמוד א', 15 שורות מלמטה. יצחק, אתה רוצה להסביר את הגמרא? הגמרא אומרת שאם נכנס שור לא ברשות... אני לא מאמין, גנבו לי את הכסף. איזה כסף? כסף, היה לי פה 3,000 שקל, כל השנה חסכתי את זה. מי גנב את זה? פה היה 3,000 שקל, מי גנב לי את הכסף? זה לא נאבד, זה היה פה. מי גנב לי את זה? הרב, מה שישב, רוצה לחפש, הרב גנבו לי את הכסף. אחרי זה נטפל בזה, דוד שב, אחרי זה נטפל בזה, הכל בסדר. למה לא עכשיו? אבל גנבו לי 3,000 שקל. באמצע שיעור, אתה מוכן לשבת? אני רוצה להמשיך את השיעור, תודה. איפה היית? תמשיך. תקשיבו לי טוב טוב. אני ככה נערב פה את המשטרה ולפתוח את החקירה, הבנתם? פשוט בושה וחרפה מה שהולך פה. אצלנו גנבים, בישיבה שלנו, אתם לא מתביישים? עכשיו אני אומר לאותו גנב, שגנב את הכסף, יש לו 12 שעות לבוא למשרד שלי, 12 שעות, ולשים את הכסף אצלי. אחרת, אני פותח פה משטרה, היה פה חקירה, לא נוותר, אנחנו נלך עד הסוף, הבנתם? שמע ישראל, אדוני אלוהינו, אדוני אחד. יאללה יהודה. יאללה טוב כפרה. יאללה ספר טוב היה חברים. מאיפה הארנק הזה? מי שפה ונכנס ושם... מי לקח את זה? מה יש? שקט, תגיד למה אתה צועק פה עכשיו? מה יש? מה קרה? הוא גנב את הארנק. הוא גנב את הארנק. אני אומר לכם. מה אתה נוגע את הראשון שלך? מה אתה נוגע? תסתכל על העיניים שלך בכלל. אני אומר לכם, מישהו הגיע ולקח את זה. מי הגיע? מה אתה מבלבל את הסרט? אין לי מה לשקר. יאללה חבר'ה, מצאנו את הגנב, מצאנו את הכסף. עד מחר העניין הזה מסתיים.
תדעו לכם שהשם שונא גזלנים. שונא. אני לא מאמין שזה קורה פה בישיבה שלנו. פה אצלנו גנבים, קונים תספורות, טלפונים, ג'ינסים, ואז משם זה מדרדר, ואז נהיו גזלנים. מה? הרב, אני מבטיח לך, זה לא היה אני. שמענו עליך. סתם חושדים בי. שמענו עליך, גם גונב וגם משקר, אין לך בושה? שב מיד! תמשיכו ללמוד! ענק! ענק בן הים! תמשיך, טוב! תמשיך! מה, תמשיך? לא, אבל למה תמשיך! נגעת? עושים משחק? לא, אנחנו לא משחקים עם גנבים. מה גנבים? מה, אתה עכשיו חושב שאני גנב? מי היה בלילה אם לא אתה? תגיד לי, יהודה, אתה מכיר אותי בתור גנב? אני גנב? תסתכל עליי בעיניים, אני גנב? טוב, אחי, יאללה סתם. יאללה, תמשיך. יאללה, תמשיך. תפילו אותנו בחדר, סע. ענק! ענק בן הים! תמשיך, טוב! תמשיך! מה, תמשיך? השם, מה אתה רוצה ממני, שאני אחזור לרחוב? לא, אני לא אחזור לרחוב. עד שהגעתי לישיבת עמל התורה, מה, אני עכשיו ארד עוד פעם? מה, אף אחד לא מאמין לי, לא הרבנים, לא ההורים, לא החברים. אז מי יאמין לי? אתה יודע כמה פעמים אני יכלתי להגיד את השם של מי שעשה את זה, ואני לא רציתי, כי זה לשון הרע. גם כשאני עושה טוב, זה בא לי רע? השם, תעזור לי שיהיה לי קל בחיים, שיהיה לי קל. אני רוצה שיהיה לי קל, ואני רוצה שיהיה לי טוב. וכמה שאני מנסה לעשות זה סתם, אני אקבל עוד כאבים בראש, ועוד בלגן עם חברים, ועוד צעקות, ועוד מריבות. תעשה לי שיהיה לי טוב. שלא יהיה לי קשה. אני רוצה להתקדם, אבל תמיד מגיע לי קשיים שמורידים אותי. אני לא אלך לרחוב. כי אני יודע שהרחוב לא טוב, בגלל זה הגעתי לישיבה. אבל גם אני לא רוצה לצאת מהישיבה. כי יהיה לי קשה. עד שעשיתי את ההתקדמות הזאתי. סליחה. סליחה על טוב? יאללה, בואו נשב קצת. יאללה, בואו שוב. עוד לעוד ספר את הסיפור שלך, יש לך אחד יפה. גם כל הכאבים והחולשות שלך הפכו אותך אחד כזה, שלא מפחד ליפול, שלא מפחד לגדול. תו לתו נגן את הניגון שלך, יש לך אחד יפה. תרקוד כאילו העולם שר בשבילך, תראה הלב כבר מתרפא. ורק אל תפחד ליפול, רק אל תפחד לגדול. כל עוד לא הפסקת לחלום, אתה מנצח, כאילו אין מחר לחיות היום. תחזיק רק להיום, כל עוד לא הפסקת לחלום, אתה מנצח. תעוף הכי רחוק שאתה יכול, כי יש בך הכל. פעם, צייר זקן אחד אמר לי, אם החיים היו כמו ציור, היה ערך לניגודים, לחושך ולאור, ללבן ולשחור, למלוכלך ולטהור. כי בתכלס, הכל זה יחסים, בין האור והצללים, בין מה שנכון
למה שמרגישים. ואם היינו יותר מסתכלים, היינו רואים שהשמש ששקעה, יש שם במקומה כוכבים מהירים, מהירים ושקטים. וואלה, זה נתן בנו, אני חושב, הרבה ביטחון עצמי, הרבה אומץ. זה הרבה כיף. לא האמנתי על עצמי, באמת. כאילו, אני מפדח בדרך כלל, אבל וואלה, אמרתי, אני הולך על זה. תנו לנו כלים, גם כלים לחיים, איך לדבר, איך להביע את מה שאתה מרגיש. דברים שלא תקבלו בשום מקום. אני רוצה להגיד תודה להורים שלי שהביאו אותי למקום כזה טוב. אני רוצה להגיד תודה לרב שטיבל, לרב פיני, לרב נאור, כל הרבנים בישיבה שיש להם באמת כוח לסבול אותנו, כמה שאנחנו בחורים צעירים, הדרמים שלנו. באמת כל הכבוד להם. לתידר, לישראל, לכל מי שעזר לנו. תודה לאמא ואבא שתמכו ועזרו ונתנו את כל מה שהם יכולים בשבילנו. אוהבים אותם. מביאים לי כל מה שאני רוצה. ששמו אותנו בישיבה כזאת. שמבינים אותי גם. תודה רבה מיוחדת לחבר'ה האלופים שלנו היום. תקשיב, באמת היה חבר'ה מדהימים, היה חוויה שוואלה, לא אשכח את זה הרבה זמן.